כולנו מכירים את הרגשה הזו של לקום בבוקר לצלילי השעון המעורר. להתמתח, להתלבש, אוכלים ארוחת בוקר, הולכים ללימודים, לעבודה, למעשה מעסיקים את עצמנו ודואגים שלא יהיה לנו משעמם. אותו דבר לגבי הכלב שלנו, אנחנו מאכילים אותו, מורידים אותו לטיול ודואגים להשאיר אותו בהרבה צעצועים. למה? כדי שלא יהיה עצוב או משועמם והחליט להרוס לנו את הבית. תקופת הקורונה גרמה לרובנו להשתגע, אבל בואו נעשה את זה עוד יותר מעניין. מה היה קורה אם מעבר לדברים הבסיסיים והחיוניים שהבית מספק לכם, אוכל, מים, בריאות וכולי, לא היה לכם טלוויזיה, מחשב, טלפון? אז אנחנו 4 סטודנטים לווטרינריה בבית ספר קורט ברחובות, טל, אלן, אמיר ועוד טל. במסגרת הקורס ברווחת בעלי חיים הכנו סרטון בנושא שלדעתנו חשוב ובעל ערך לעוסקים בתחום. הסרטון שלנו התמקד בהעשרה קוגניטיבית לחיות משק. מה זה אומר? מה הצורך בכך ומה היתרונות של זה. בטח על העשרה סביבתית כבר שמעתם, אולי אפילו על אמצעי העשרה סביבתית מסוימים, כמו למשל הוספה של משטחי גירוד לכלובים של תרנגולות מטילות, והוספה של מברשות לרפתות עבור פרות. אמצעים אלו נועדו לאפשר לבעל החיים לבטא התנהגויות שהיו מבטאים באופן חופשי בטבע, למשל להתגרד על עץ או סלע, ולעזור להפיק שעמום הנובע מגידול במערכות אינטנסיביות, המאופיינות בסביבה נטולת גירויים עם סדר יום קבוע. כדי לאפשר לחיות המשק תנאי רווחה טובים, אנחנו צריכים לחשוב מעבר לחירויות הבסיסיות, החירות למים, מזון, בריאות וכו', ולהתייחס גם למושגים שיותר מרוכזים בצרכים החשיבתיים במצבם המנטלי הרגשי של בעלי החיים, כדי להבין טוב יותר את התנהגותם ולהימנע מלחשוף אותם לתנאי רווחה ירודים, כמו אלה עשויים להיגרם בתנאי גידול אינטנסיביים. מערכות גידול אינטנסיביות מצמצמות את היקף הגירויים אליו היו נחשפים בעלי החיים בטבע, ומציעים אפשרויות מוגבלות מאוד להפגנת התנהגות טבעית. למשל, פרות במרעה עסוקות באכילה בין 6 ל-11 שעות ביום, בניגוד לפרות במערכות אינטנסיביות אשר מקבלות מנת מזון קבועה ומבלות כ4 שעות בלבד בפעילות זו. מגבלות אלו עלולות להוביל לשעמום בתסכול, המקדמים הופעה של התנהגות לא תקינה, שעשויה גם להביא לתסכול ולתוקפנות. אחת הדרכים להוריד את רמות השעמום והתסכול היא להגביר את הרלוונטיות הביולוגית של תנאי הגידול, כלומר, בין השאר להתאים את תנאי הגידול לצרכים הקוגניטיביים והרגשיים של בעל החיים. כשמדברים על העשרה קוגניטיבית, מדברים על פעולות שהן בעלות אופי שמערב תהליך חשיבתי. חשיבה כשכזו בעצם מופעלת על ידי גירויים מהסביבה, שיכולים להיות צלילים, ריחות, חפצים וכו'. להעשרה כזאת יש השפעה חיובית על רווחת בעלי החיים. אז איך אפשר ליישם העשרה קוגניטיבית בפועל? המטרה העיקרית ביישום של העשרה קוגניטיבית היא להעשיר את החיים של החיות בגירויים חיצוניים, או במילים פשוטות, להפעיל את המוח של החיות ולהציג בפניהם יותר עניין בחיים. לכן, העשרה קוגניטיבית תהיה יותר מסתם חפץ שתלוי על הקיר, כי חיות נוטות להתרגל מהר לחפצים שלא מפעילים תהליכים חשיבתיים ומפתחות התנהגות שגרתית בעת שימושם, ולרוב מאבדות עניין כלפיהם תוך ימים. המוח עובד ולומד כל הזמן. בעצם כל פעולה מערבת רמה מסוימת של קוגניציה. לכן, העשרה קוגניטיבית מוצלחת יכולה להיות בעצם כל אתגר בצורת חפץ או מצב, כך שיהיה תהליך של זיהוי האתגר, תהיה תפיסה ועיבוד של אותו אתגר בעזרת החושים של החיה, יתאפשר לה להתמודד עם האתגר בעזרת איזושהי התנהגות נלמדת שעבורה תקבל תגמול, וצריך להיות לאתגר אפשרות להתפתח כדי למנוע מבעל החיים להתרגל אליו. אם נסתכל למשל על רוטינת החליבה של פרות במשק החלב, נראה שלמרות שזוהי פעילות שיכולה להיות מלחיצה עבור הפרות, בכל זאת הפרות למדו שאם הם יעמדו באתגר הזה מדי יום, בסופו הן מגיעות לאוכל, ובנוסף ירד מהם לחץ תוך חתיני שנובע מהצטברות של חלב. אפשר לומר שרוטינת החליבה דורשת התמודדות עם איזשהו מצב מאתגר, אבל מתגמל בסופו של דבר. למרבה הצער, כיום הדרך למכון החליבה עצמה, החזרה ממנה, הם בין הרגעים הכי מלאי תוכן ביומה של פרה ממוצעת במשק החלב. העשרה קוגניטיבית חייבת להיות מותאמת לכל מין וליכולות שלו להתמודד עם אתגרים סביבתיים. למשל, לא נצפה מחיות לבצע פעילות פיזית שאינן יכולות לבצע, או להבדיל בין צבעים שלא מסוגלות לראות על מנת לקבל תגמול. זה ייצור תסכול רב עבורם. התגמול הוא חלק חשוב ביותר, וצריך להיות מוערך על ידי החיה. לרוב מדובר על אוכל או שתייה, אך זה יכול להיות אפילו העניין והנאה שבפעילות חדשה. אבל האם התגמול הוא כל מה שמעניין את החיות? תגמול אמנם שומר על המוטיבציה של החיה לעמוד באתגר שוב ושוב לאורך זמן. אך היום יודעים שלא רק התגמול הוא מה שמעניין אותם.
ישנו מושג במדע שנקרא Contra Free Loading, והוא מתאר התנהגות נצפית וחוזרת במינים רבים של חיות, כולל חיות המשק, אשר מראה כי חיות מעדיפות להתאמץ ולהרוויח את התגמול שלהם מאשר סתם לקבל אותו ללא כל מאמץ. אבל מאמץ זה לרוב נמנע בממשק האינטנסיבי, בו לכאורה כל הצרכים של החיות פשוט מוגשים להם. אחרי שהבנו איך העשרה קוגניטיבית תורמת לחיה, נראה איך יכולה לתרום גם לחקלאי ולעובדי המשק. במחקר אחד נלקחו חזירים בגיל 4 שבועות מיד לאחר גמילה. חצי מהחזירים הוחזקו בחצר אחת וחצי בחצר אחרת. את קבוצת הניסוי הזינו על ידי מתקן ההאכלה המשמש ברמזים אקוסטיים. לכל חזיר מותאם צליל אינדיבידואלי משלו, ועליו להיכנס למתקן המתאים וללחוץ על כפתור. כשהוא עושה זאת הוא מקבל מזון, כלומר תגמול. את קבוצת הביקורת הזינו על ידי מתקן קונבנציונלי. בסוף המחקר נעשו מבחנים התנהגותיים במצבים שונים, הבודקים האם החזיר מראה סימנים של פחד וסטרס. מבחנים שנעשו בשטח פתוח ומבחנים שנעשו מול אובייקט חדש. המבחנים בשטח הפתוח מצאו שהחזירים מקבוצת הניסוי מראים פחות סימנים של פחד והתרגשות. פחות קוליים במהלך השהות, לא ברחו מהאזור והיו נינוחים ורבצו. וכמו כן, היו מוכנים להישאר זמן ארוך יותר אל מול אובייקט חדש, לעומת החזירים בקבוצת הביקורת. דבר חשוב נוסף שיש לציין, ככל שביצעו את ההעשרה לאורך זמן ממושך יותר, 6 שבועות לעומת 12 שבועות, היו הבדלים התנהגותיים משמעותיים יותר. מה שאומר שככל ונתמיד בהעשרה קוגניטיבית לאורך זמן, ההשפעה שלה תהיה גדולה יותר. מכאן שהשימוש בהעשרות קוגניטיביות כאלה ואחרות עשוי לגוון את החיים של חיית המשק. לא רק שנספק לה הזדמנות להשתמש ביכולות הקוגניטיביות הקיימות אצלה ולשפר את רווחתה, אלא נאפשר לה להתמודד עם שגרת היום-יום במשק ולשתף פעולה עם רצונות החקלאי ופעולותיו. כמו כן, ראינו שההעשרה קוגניטיבית תורמת להורדת הסטרס ועוזרת לחיה להתמודד עם הסיטואציה המלחיצה אליה נקלעה. כידוע, רמות סטרס גבוהות פוגעות ביצרנות החיה ומקטינות סיכוי לשיתוף פעולה מצדה. מחקרים אחרים מצדיקים זאת, ומראים כי השימוש באמצעים להעשרה קוגניטיבית עוזרים לבעלי החיים להתמודד עם כאב ומסביבה הכוללת פעולות יומיומיות שגרתיות מלחיצות. למשל, העשרה קוגניטיבית בחזירונים עוזרת להתמודד עם ההקה הנובעת מתהליך הגמילה. יותר מזה, מחקרים נוספים מראים כי העשרה קוגניטיבית מובילה למשקל טבחה גבוה יותר ומקטינה התנהגות חברתית מזיקה ואגרסיבית, הגורמת להפסדים בייצור מכיוון שמורידה רמת תסכולם ומעסיקה אותם. אז כמו שאמרנו, לא רק רווחת החיה, אלא גם יצרנות העדר עולה עם השימוש באמצעים להעשרה קוגניטיבית. עלייה ביצרנות מתורגמת כמובן כיתרון עבור חקלאי המעוניין בהגדלת ייצור תוך השקעה כלכלית נמוכה, ומכאן גם חשיבותה הכלכלית של ההעשרה הקוגניטיבית. אז מה היה לנו? ראינו כי בעלי החיים בממשק האינטנסיבי זקוקים לעניין בחיים, בדיוק כמונו. יש להשאיר את סביבתם באתגרים קטנים ומתגמלים למען חיים טובים יותר, בריאים ונטולי סטרס. חיים ממשקיים מציעים פחות הזדמנויות להשתמש במיומנויות הקוגניטיביות לעומת אלה החיים בטבע. לדעתנו, ישנם מעט מאוד ניסויים העוסקים בתחום על בעלי חיים ממינים שונים, וחבל שכך, היות והחקלאי יכול להפיק מכך תועלת רבה ולמקסם את רווחיו. כי אם ראינו שבהעשרה קוגניטיבית של חזירים ישנה תועלת רבה לחקלאי, הורדת תוקפנות ואגרסיביות, שיתוף פעולה עם החקלאי, אז רוב הסיכויים שנוודע לכך גם בחיות משק נוספות.